בראשית דבריי להציג לכם ספר שנערך על ידי המועצה להשכלה גבוהה, והסקר בעצם בחן את נושא קידום ושיפור איכות ההוראה והלמידה במוסדות להשכלה גבוהה. הסקר התמקד בפעילות המרכזים לקידום ההוראה והלמידה, בממשקים של המרכזים עם גורמים שונים במוסד ומחוצה לו, ובהיערכות ופעילות המרכזים בתקופת משבר הקורונה. אני כמובן לא אראה את כל ממצאי הסקר, הזמן שלי מאוד קצר, אבל מאוד מאוד חשוב להדגיש מה בעצם קורה היום במרכזים לקידום ההוראה והלמידה במוסדות להשכלה גבוהה. אז על הסקר הזה, כפי שאתם רואים, ענו 73 נציגים מ-53 מוסדות שונים, יש 60 מוסדות להשכלה גבוהה, זאת אומרת, סקר מאוד מקיף, וביניהם ענו ראשי מוסדות, נשיאים, רקטורים, סגני נשיאים וכולי, וכמובן ראשי המרכזים לקידום ההוראה והלמידה, 36 במספר, ויש לנו הרבה יותר. אני רוצה להתמקד בממצאים העיקריים. כיום קיימים בכל המוסדות להשכלה גבוהה מרכזים או מנגנונים האחראים לקידום ההוראה והלמידה. זו בשורה מאוד מאוד גדולה, כי ב-2015 שהוגש דוח בבד המפורסם והמליץ לפתח מרכזים כאלה במוסדות להשכלה גבוהה, היו 5 או 6 מרכזים סך הכל. והיום בעצם יש לנו מרכזים כאלה בכל המוסדות להשכלה גבוהה, אם זה אוניברסיטאות, אם זה מכללות, מתוקצבות ולא מתוקצבות. המרכזים מתמקדים בפיתוח, תמיכה והטמעה של אמצעים טכנולוגיים, הכשרות וליווי של סגל ותיק וחדש, ובתקופת הקורונה המרכזים האלה תופסים תפקיד מרכזי מאוד בהתנהלות ההוראה והלמידה של הסטודנטים במרחב המקוון. במרבית המוסדות, כפי שאמרתי, המרכזים תופסים מקום מרכזי בטווח רחב של תחומים הקשורים להוראה, למידה והתחלות של הערכה, אבל עדיין זה מתוך הממצאים אנחנו למדים שנדרש חיזוק מעמד המרכז והעומד בראשו, בעיקר מההיבטים הארגוניים והתקציביים. 93% מהמשיבים ענו כי המרכז נותן מענה לכלל הגורמים הרלוונטיים במוסד במידה רבה עד רבה מאוד. זה נמצא מאוד מעודד. וכ-60% מכלל חברי הסגל במוסדות השתתפו במרבית הפעילויות שהציע המרכז. אני הבאתי מספר ציטוטים מהתשובות שקיבלנו על נקודות מבט שונות של העונים לגבי מה קרה בשנים האחרונות, השיפור שהם תופסים כמשמעותי בתפיסת נושא איכות ההוראה והלמידה במוסדות. ההוראה על השולחן, לא פחות מן המחקר. אותה, אנחנו תשובות כאלה לא קיבלנו בעבר. ישנה הקצאת משאבים וכוח אדם לנושא. מתן חשיבות לפדגוגיה, רמתה איכותה, אבל לכך אני אתייחס למספר משפטים מאוחר יותר, כי הזמן שלי הוא מאוד מוגבל. איכות ההוראה מרכזית בתפקיד המרצה והערכתו, ותכנון קורסים בצורה שונה, מגוונת, היא בעצם גורמת לחוויית למידה, וקיום סדנאות, הכשרות ושיח בנושא. מהם הגורמים המרכזיים שבעצם השינוי הזה חל בתפיסת נושא איכות ההוראה ולמידה במוסדות השונים בשנים האחרונות? אז התשובות הן מתייחסות לזה שיש מרכזים לקידום ההוראה במוסדות. כלומר, למרכז יש משמעות מאוד מאוד גדולה. כמובן, עם כל השינויים הטכנולוגיים, והיות ואנחנו העברנו את הסקר בזמן שהקורונה הייתה בעיצומה, אז לטכנולוגיה הייתה משמעות.
והחלטות ות"ת ומל"ג בנושא. אני רוצה להתמקד ממש בשקף הזה על ההיערכות ופעילות המרכזים לקידום ההוראה בעת משבר הקורונה, והם היוו במידה רבה גורם מרכזי בקיום למידה מרחוק. הם היו ערוכים למתן מענה מיידי לצורכי המערכת ובמתן סיוע ותמיכה לסגל ולסטודנטים, ויש פה פירוט באילו תחומים, אבל כאן אני ממש, אני מבקשת להדגיש, היות וגם במועצה להשכלה גבוהה יש צוות שמקדם את הנושא של ההוראה ולמידה ונמצא בקשר מתמיד עם המרכזים לקידום ההוראה, ואני משתתפת בכל הישיבות שלנו וכל המפגשים שלנו היו בזום, אבל אני מוכרחה לבוא ולציין שבאמת ראשי המרכזים לקידום ההוראה ולמידה הם ראויים לכל הערכה. אני באמת, אתם נרתמתם למשימה חשובה ביותר בימים של מגפה, ואתם סייעתם ותמכתם במרצים בהתמודדות עם אתגרים עצומים במרחב המקוון. ואני באמת רוצה לציין את כולכם, אבל בעיקר להגיד תודה ענקית לפרופסור ניצה דוידוביץ', שמשמשת כראש הפורום של המרכזים לקידום ההוראה, באמת על תכנון ויישום של מפגשים, על עידוד כל המובילים, על שיתופי פעולה, שבאמת אלו התשובות שאנחנו רואים שהן באמת קרו, כי סוגיות חשובות שעלו והיו רבות מהשטח נתנו המרכזים נתנו לכך מענה. באמת יישר כוח ענק. עכשיו, היות הזמני מאוד מאוד קצר, אני באמת רוצה להתחבר גם למה שפרופסור אשת קלעי, כמובן ידידי, אמר בהרצאתו קודם. ואני אומרת, נהדר, קיבלנו ממצאים מאוד מאוד חיובים, אבל מהם הצעדים וההמלצות לעתיד מבחינתי? איך אני רואה את הדברים? אז ראשית, אני באמת חושבת שהמוסדות להשכלה גבוהה, האתגר הגדול שלהם הוא להפוך לרלוונטיים ולמתאימים יותר לצרכים האמיתיים של המאה ה-21. אז נכללים דרכי החשיבה והמיומנויות והיכולות והכישורים הרכים יותר והקשים יותר ולא משנה מה. אבל בלב המהפך הזה חייבת להראות תרבות חדשה, תפיסה חדשה לגמרי. אנחנו צריכים להציב מטרות מחודשות. אנחנו צריכים לעבור מחינוך שממוקד תוכן לחינוך שממוקד אדם בהיבטים הקוגניטיביים, החברתיים והרגשיים. אנחנו צריכים לדבר על אותה פדגוגיה שבעצם, פרופסור רשת, סיימת את המצגת הקודמת בפדגוגיה דיגיטלית, ואליה אני רוצה להתייחס. שהפדגוגיה הזאת היא בעצם צריכה, היא תואמת את הצרכים וההזדמנויות החדשות התמונות בעולם הטכנולוגי ליצירת סביבת למידה שתתמודד היטב עם כלים ללמידה שיתופית, נגישות למידע ללא גבולות, משימות חקר, פתרון בעיות, יישוב קונפליקטים, למידה התנסותית, למידה עצמית, תקשורת ללא גבולות, יצירה והפקה של תוצרי למידה מכל סוג ועוד. כי מה שאנחנו חווינו בעצם במרחב המקוון זה אותם שיעורים שניתנו באופן פרונטלי בכיתה היה באמצעות הזום. אבל הלמידה הייתה מסורתית והכלים הטכנולוגיים אכן מסייעים בלמידה מסורתית, אבל הם לא ממנפים את הלמידה, ואנחנו לכן זקוקים לפדגוגיה חדשה משולבת כלים טכנולוגיים, שזאת נקראת הפדגוגיה הדיגיטלית. אנחנו צריכים להכשיר סטודנטים ואנשי סגל אקדמי להתמודד עם סביבת למידה שמצמיחה אנשים המודעים לעצמם ולעולם, שמיומנים בשיתוף פעולה עם אחרים, שמורגלים בלקיחת אחריות. כל הנושא של למידה עצמית הוא לא דבר מובן מאליו, כי אנחנו שבויים בדפוסי למידה מסורתיים וצריך לעשות פה שינוי.
הלומד צריך לקחת אחריות בקבלת האחר, בהתמודדות עם משימות ערכיות, אוהבי אתגרים וססים לפתרון בעיות, בעלי יכולת חשיבה רחבה ובלתי מוגבלת, יוצרים ויוזמים ומוגבלים בשינויים. תפקידו של המורה, המרצה, הוא למקד את הפעילות החינוכית באהבת האדם, אהבת הלמידה, היצירה והחיים. אני מזמינה את פרופסור ליאת קישון. יש את המצגת, אני אעביר אותה לכולכם, אנשים על כל תאריהם, וגם ליאת תציג את עצמה. ריקה, זו הזדמנות גם לומר לך תודה על הליווי והשותפות לאורך כל הדרך יחד עם המרכזים. אין ספק שהתרומה שלך למיצוב של המרכזים היא מאוד מאוד משמעותית. אני חושבת, אני מדברת ואני רואה את הקהל, נכון שרון, מנהלים בראש, אז תודה. ניצה, תודה רבה, שלום לכולם. עד שתעלה פה מצגת, אני רק אציין, שמי פרופסור ליאת קישון רבין. אני דקנית של הדקנת לחדשנות בהוראה ולמידה באוניברסיטת תל אביב. והתבקשתי על ידי ניצה לדבר בין הדיסציפלינרי לאינטרדיסציפלינרי ללמידה בעולם משתנה. בטוחה של משהו זז פה. החץ, מוחצת או זז? מתחצת? רגע, הנה עכשיו זז. אז כמו, עושים את זה כאן, שומעים אותי, כמו שרבים מהמוסדות להשכלה גבוהה בארץ, וגם אוניברסיטת תל אביב, שמה כיד מרכזי לקדם את, לקדם מחקר פורץ דרך, ולהקנות מיומנויות של למידה וחשיבה על ה-30,000 סטודנטים שלה. על מנת להשיג את היעדים האלה, היא שמה על עצמה 6 הדגשים עיקריים, כמו שאתם רואים פה בפרח היפה הזה, כשבהצגה הזאת אני אדבר ספציפית, אתם מתרכז על 2 מהם, שזה הרב תחומיות והלמידה החדשנית, לאו דווקא בהם, כיוון שבאמת הלמידה החדשנית הדיגיטלית מאפשרת לנו היום להתרכז ברב תחומיות לא רק במחקר, אלא בראש הראשונה, ואולי כתנאי מקדים למחקר, גם בחשיבה ובלמידה. וזה בעצם מציב לנו הרבה מאוד אתגרים. האתגרים הם בגלל שהתכנים הם רב תחומים, וגם הקהלים הם מגוונים מאוד. שנייה. ממש החיצים האלה מאתגרים. אז האתגרים האלה כוללים בין היתר הנגשה למספר גדול מאוד של סטודנטים, מה שמצריך אותם לגמישות רבה בלוז ובדרכי הוראה ולמידה. מאחר מדובר כאן מאוד מגוון, אנחנו צריכים שחוויית הלמידה תהיה אכן חווייתית, אטרקטיבית, מותאמת אישית. אם זה תוכן לקהלים שונים, אנחנו רוצים לוודא שהם באמת עומדים ביעדים כאשר הם מגיעים ללמוד ביחד. הרבה פעמים התכנים המרובים האלה מצריכים מספר רב של מרצים, ומי כמונו יודע שבעידן הקודם היו הרבה מרצים ובדרך כלל זה היה ערובה לכישלון בקורס. היום אנחנו מבודדים בעזרת פדגוגיה טובה שאכן גם יש רצף לוגי בכל הקורס, ואני מתייחס גם לזה. וכמובן התכנים צריכים להתאים לקהל היעד, למשל פיתוח מודולרי. אלה כולם אתגרים שבעידן הזה, שבו אנחנו רוצים שרב תחומיות תהיה גם בהוראה, אנחנו צריכים לעמוד בהם. אז כדי לתת את הדוגמאות האלה, החלטנו להציג את זה בעזרת שני צירים, גם את האתגרים, את היעדים, וגם את הדוגמאות. אז יש לנו ציר אחד שהוא קהל היעד, הוא יכול להיות קהל דיסציפלינרי, כמו שהיה עד עכשיו, לאינטרדיסציפלינרי, כלומר, קהל מאוד מגוון. ויש לנו את הציר של התוכן, שגם פה יש לנו את התוכן הדיסציפלינרי, כל פקולטה, יש לנו 9 פקולטות, כל אחת עומדת, מלמדת את הקהל שלה, אבל התוכן הזה עכשיו הוא גם רב תחומי, הרבה מאוד מימדים, ואנחנו צריכים גם להתרכז בזה. אז רוב הקורסים עד היום, עדיין קיימים, נמצאים בריבוע, מה שנקרא, השמאלי תחתון שלכם, שזה קהל, תחום דיסציפלינרי לקהל מאוד דיסציפלינרי.
תוכנית שבעזרת המל"ג, הקול קורא, אפשר לנו בשנה האחרונה לפתח למעלה מ-150 קורסים, שבהם עיקר הדגש היה ליצירת ערך מוסף ייחודי בהגעה לקמפוס, ושילוב של למידה עצמית, למידה פעילה, הקניית מיומנויות כמו שהוזכר מקודם. מדובר על עבודה קשה מאוד של המרצים והצוות שלנו, והרבה מאוד שנים זה בעצם היה הפוקוס העיקרי, וכמובן זה גם ממשיך להיות. דוגמה טובה לזה, זה לדוגמה הקורס שלו בבן דוד, דוקטור בן דוד, רפואה, 200 סטודנטים, זה דוגמה לקורס למשל, שבמקום להיות קורס פרונטלי, הוא הפך להיות קורס ששמונה שיעורים מלומדים בבית, לומדים אותו, לומדים לבד בבית, בעזרת סרטונים אינטראקטיביים מדויקים מאוד, וארבע פעמים מגיעים הסטודנטים לכיתה, כל ה-200 מהם, למה? כי זאת למידה פעילה, מקבלים את השאלות שדומים מאוד למבחן, אני לא אראה את הסרטון, אם הם מעבירים פה את המצגות, אין בעיה שאתם את זה אחר כך, אבל היפה פה זה שהסטודנטים נותנים את התשובה שלהם, הם רואים בפילוג, במנטימטר, כמה באמת ענו נכון, לא מקבלים את התשובה, חוזרים חזרה ביניהם, מי שנמצא אחד ליד השני, דנים, מחליטים שוב לעשות סקר, וככה לומדים באופן עצמאי את התשובות הנכונות. כלומר, פה אנחנו מגיעים להגעה, באותם הרבה פעמים מגיעים ל-100% בכיתה. זה הייתה דוגמה למה שקורה, כאשר עכשיו אני מעביר ונותן לכם דוגמה לאותו רבעון שמדבר על קורסים לקהל אינטרדיסציפלינרי, אבל התוכן הוא דיסציפלינרי. התוכנית דוגמה לזה, תוכנית שהרוח של תורי מנדל, מדובר פה על הראייה שגם סטודנטים מההנדסה ומדעי מדויקים צריכים לקבל הקנייה של מיומנויות כמו יכולת לקרוא, לפרש טקסט, להביע דעה בעל פה, דברים שהם לא בקור של מדעי מדויקים והנדסה. מדובר פה על, וכאשר הסטודנטים לומדים יחד עם מדעי הרוח, כלומר זה לא בנפרד, זה כמובן מאתגר מאוד, כיוון שאנחנו צריכים להנגיש תוכן דיסציפלינרי לקהל של אינטרדיסציפלינרי. איך אנחנו עושים את זה? קודם כל מבדים שהקורסים הם קורסים לא דורשים ידע מוקדם, ולכן מדובר בדרך כלל קורסי יסוד, כמו למשל פילוסופיה של המדע. מדברים גם על קורסים, על גמישות, צריכים להיות גמישות רבה גם בקורס וגם בצורת הוראה, אם זה היברידי, אם זה מקוון, אם זה קבוצות קטנות, כל זה על מנת שבאמת מנעד גדול של סטודנטים יוכלו להגיע ללמוד או בבית או ביחד עם פקולטות שונות, וכמובן שחוויית הלמידה צריכה להיות סופר סופר טובה, אטרקטיבית, כיוון שלהזכיר שמי שבא ללמוד הנדסה לא בדיוק בראש שלו עכשיו ללמוד פילוסופיה של המדעים או לפרש איזשהו טקסט פילוסופי, הוא אפילו לא יודע איך לקרוא טקסט כזה. ולכן ההנגשה, סליחה, לכן ההנגשה, המעטפת, התמיכה הפדגוגית צריכה להיות רבה מאוד, ופה זו דוגמה למשל לאתר המודל, שבו יש הרבה מאוד תרגילים, כולל תרגילים שמאפשרים למשל קריאה מודרכת, קריאה של טקסט, תגובות וכולי, למי שצריך את זה, אני אומרת שכאשר הם מגיעים לכיתה, אכן כולם יהיו באותה רמה משותפת. אני אתרחס עכשיו לשני הרבעונים העליונים. שני הרבעונים העליונים מתייחסים בעיקר לקורסים, לתכנים האינטרדיסציפלינריים, וכאן יכול להיות קהל או דיסציפלינרי או אינטרדיסציפלינרי. אם אנחנו מתייחסים עכשיו רק לרבוע הימני העליון, שבו מדובר גם על תכנים אינטרדיסציפלינריים וגם קהל אינטרדיסציפלינרי, כאשר יש לנו שתי דוגמאות פה. דוגמה אחת זה אקלים 360, כאשר פה לוקחים קורס שהוא מאוד חשוב, זה קורס שהוא בין היתר מכשיר את הסטודנטים באמת הסתכלות גלובלית. אתה לוקח את משבר האקלים וכל הרצאה מתייחסת להיבט חברתי, כלכלי, גיאופיזי, בריאותי וכדומה. האתגרים פה הם גדולים, כיוון שאתה צריך לקחת 12 מרצים מתחומים שונים, לתת לזה רצף לוגי לאורך כל ההרצאה, וגם להגיש את זה לתחום מאוד גדול. באופן דומה, גם ללמוד איך ללמוד, שזה קורס מוק, שבו זה נגיש לכם בקמפוס האל, ששוב לוקחים את נושא זיכרון ולמידה בהרבה מאוד תחומים, עם הרבה מאוד מרצים, וגם פה הייתה פה השקעה באמת
הרצף הפודולוגי לאורך כל הקורס. אלה בדרך כלל קורסים בגלל כמות הסטודנטים העצומה. למשל, הקורס 360 אלף סטודנטים כבר לקחו אותו, מדובר על קורסים שמקוונים במלואם, ועם הרבה מאוד, ובחלק מהם יש פה באמת הרבה התייחסות של למידה עצמית ופעילה בבית, בגלל העובדה שזה מקוון עם קצב למידה עצמית. אם מסתכלים על הריבוע השמאלי העליון, פה אנחנו מדברים כבר על קורסים שההסתכלות שלהם היא באמת רב תחומית, והצורך של הסטודנטים לקבל את המידע הזה על מנת שיהיה מוכן יותר לעולם התעסוקה. אז דוגמה טובה זה המאסטרטרק שיש לנו במדעי המוח. מדובר פה על קבוצה של אנשים שבדרך כלל לא מושרים לעבוד בתחומי הפארמה וכדומה, אבל עם הרקע שמקבלים בתחומי המוח, אכן הם יכולים להגיע ולעסוק בתכנים האלה. הדרך שבה נבנים הקורסים האלה זה בצורה מודולרית, יש קור בסיסי שבו מקוון, שבו כולם מקבלים, ואחר כך בונים קורסים או מקוונים או היברידים בהתאם לדיסציפלינה שזה מיועד, אם זה כלכלה, אם זה מדעי החברה, אם זה הנדסה, בונים את התכנים הספציפיים מעבר לקור הבסיסי שמקבלים, ובאופן זה יוצרים באמת את המקבץ קורסים המודולריים הזה, שחלקם משותף לכולם, חלקם מותאם אישית, והקורס, עוד דוגמה שכרגע גם כן בעשייה, זה הקורס של מדע הנתונים. אז אם אני מסכמת, כמו שקיבלתי, אמרו לי לא לחרוג אפילו לא בחצי שנייה, כמו שאמרתי, התקבלות המצגת עם כל ההדגמות. אז אם אנחנו מסתכלים במבט הדיסציפלינרי לאינטרדיסציפלינרי, אז אנחנו יודעים שהיום באמת הלמידה, הטכנולוגיה, או הלמידה שמשלבת טכנולוגיה, מאפשרת לנו לקדם הרבה מאוד נושאים, עכשיו זה מצריך הסתכלות וראיון הקוריקולום, שזה משהו מאוד מאוד חשוב, לא פשוט לחזור לאוניברסיטה אל הפקולטות ולבקש מהם, בואו תגידו מה אתם צריכים, כל אחד בטוח שמה שהוא עושה זה הכי טוב, אנחנו יודעים שזה אתגר בפני עצמו, אבל זה בדיוק התהליך שבו עכשיו כל פקולטה עוברת, ועובדים ביחד כדי לראות מה משותף ומה יכשיר את הסטודנט לעולם המודרני. אנחנו מאמינים ואנחנו רואים גם תוצאות בשטח על החשיבות של הרחבת מעגל הלומדים שתורמים ללמידה, לא מספיק שהסטודנטים לומדים באותה דיסציפלינה, אלא החשיבות של הלמידה בדיסציפלינות משותפות. התרומה פה היא אדירה, ולכן מאוד חשוב להתאים את הקורסים גם ללומדים וגם לתכנים. וכמובן, כאן נכנס התרומה שלנו, ההתייחסות הפדגוגית, איך נעשה את זה הכי נכון, כדי באמת לתת את המנעד הזה גם בתוכן וגם בלימודים. ואני חושבת שכולנו מסכימים, ובטח באוניברסיטה אצלנו, שהבסיס למחקר רב תחומי זה בראש ובראשונה, אולי לא בראש ובראשונה, אבל לא פחות חשוב גם ההוראה רב תחומית, כי זאת שזורת את הזרעים הראשונים למחקר רב תחומי ולמחקר בצד דרך. מקווה שמעתי בלוח זמנים, ותודה רבה לכם. כן, אני מזמינה את דוקטור נירית גביש. אנחנו מתל אביב עוברים לצפון, לאור בלאודר, ונדל אם תוכל לעזור לנו. אחת האוניברסיטאות שבאמת מעוררת השראה מבחינת המעבר שנעשה, והשינוי זה באמת בתל אביב, גם עם הכניסה שלך לתפקיד החדש הזה שלא היה לפני כן, אורתה לא נמצאת איתנו בסדנה, ואנחנו מוכירים לה גם הרבה מאוד תודה על השיתופיות שלה. קורה מאוד מאוד משמעותי, גם במרכזי הוראה. תודה. אז בוקר טוב לכולכם. אז אני דוקטור נירית גביש, אני ראש המרכז לחינוך הנדסי וליזמות בבראודה, אנחנו עכשיו רק בראודה, בלאות. חוץ מזה, אני חברת סגל במחלקה להנדסת תעשייה וניהול, התמחות של הנדסת אנוש וממשקי אדם מחשב, אני אדבר על הקשרים בין הדברים. ההרצאה שלי מאוד מתקשרת למצגת הקודמת של פרופסור ליאת קישון, באמת בזליגה או במעבר הזה בין הדיסציפלינרי לאינטרדיסציפלינרי, ואיך אנחנו עושים את זה בצורה
בצורה נכונה, אז אני אציג כאן עוד מודל שאנחנו בבראוד פיתחנו והשתמשנו בו בשנה האחרונה. בעצם המרכז שלנו לחינוך הנדסי וליזמות משלב בין קידום הוראה ולמידה ובין תחום היזמות והחדשנות, שהרעיון זה לא רק לעודד יזמות וחדשנות לצורך העניין ולצורך יצירת מיזמים, אלא גם כחלק מההכשרה של סטודנטים וכחלק ממה שאנחנו רוצים להעניק לבוגרים שלנו. אז אני אדבר היום על איך אנחנו השתמשנו במסגרת של אקאטון כדי לעשות את זה. אז בעצם המכללה מקצה בכל שנה, זה כבר השנה השנייה ואנחנו ממשיכים הלאה לשנים הבאות, שבוע אחד שבו לסטודנטים אין מבחנים ואין לימודים, ואנחנו קוראים לו שבוע רוחבי או שבוע יזמי או שבוע בינתחומי, יש לו כל מיני שמות, שבו אנחנו אוספים סטודנטים, כמו שאתם יכולים לראות, מכל מיני קורסים במחלקות שונות, לדוגמה מקורס מהנדסים למען הגיל השלישי, מתוך קורס מובילי אורח חיים בריא, מתוך קורס הנדסת אנוש, שזה הקורס שלי. והסטודנטים האלה במהלך הלימודים שלהם, חוץ מזה שהם לומדים את התכנים של הקורס, הם גם משלבים תכנים שמשותפים לכל הקורסים ביחד, שאנחנו כבר שנה שלישית עובדים יחד עם ג'וינט אשל, והתכנים הם קשורים לגיל השלישי ולטכנולוגיות למען הגיל השלישי. אז כל קורס, חוץ מזה שהוא מלמד את התכנים שלו, מוותר על חלק מההרצאות לטובת מפגשים משותפים עם הקורסים האחרים שבהם נחשפים לתכנים האלה ועבודה משותפת. תכף אני אסביר קצת יותר בהרחבה. בסוף הסמסטר נפגשים כולם ל3-4 ימים מרוכזים של האקאטון, שעובדים בצוותים בינתחומיים ועונים על אתגרים ויוצרים מיזמים ביחד. כל זה חלק מהשבוע הרוחבי. מי שרוצה אחר כך הלאה מהסטודנטים ומהצוותים, ויש לנו כמה וכמה כאלו, הוא ממשיך אחר כך לקורס פרויקט בינתחומי, שהוא במסגרת לימודי היזמות שלנו, שבו הם יכולים במשך סמסטר שלם לעבוד על המיזם שלהם יחד עם מנטור ומנחים אקדמיים. ומי שעבר את כל זה בהצלחה יכול להמשיך או למסלול יזמות יהודי לסטודנטים מצטיינים אצלנו, או למיזם סטודנטים במימון המל"ג שהמרכז שלנו מלווה אותם. אז זה כל השבוע הרוחבי בתוך הקונסטלציה של בכלל התפתחות מיזם וחינוך ליזמות, אבל מעבר לזה אני רוצה לדבר על מה בעצם השבוע הרוחבי מעניק לסטודנטים שמשתתפים בו. אז מבחינת החזון שלנו, אנחנו רוצים בסופו של דבר להגיע לכל מחלקה ומחלקה, וכל מחלקה תקצה קורס יהודי לצורך השבוע הרוחבי. רצו שזה יהיה סטודנטים בשנה ב' שכבר נחשפו קצת למטריה, אבל עדיין יש לנו הזדמנות לעבוד איתם במהלך השנים שלהם. כרגע אנחנו, ברוב המחלקות זה קיים, לא בכולם. והרציונל זה בעצם גם לפתח גישות הנדסיות ויזמיות בינתחומיות, גם מייקרס, הסטודנטים שלנו, סטודנטים להנדסה, אז הם כולם גם עושים דברים ומפתחים אבי טיפוס אמיתיים ולא רק קונספטים, ולחשוף את הסטודנטים להיבטים חברתיים, שזה מאוד חשוב לנו בבראוד, דווקא מכיוון שמדובר במהנדסים שהולכים אחר כך בתעשייה, אז חשוב שהם יכירו את ההיבטים האלה. וכמו שאמרתי, כבר שנה השנייה שאנחנו עוסקים בנושא הזקנה. אוקיי, אני אדלג על תוצרי הלמידה, אני אחר כך אוכל לשלוח לכם את התוכנית לראות כדי לסיים בזמן. היה לנו שיתוף פעולה עם כמה וכמה גורמים, אני אזכיר את המרכזים ביניהם, זה ארגון ג'וינט אשל, שמפתח טכנולוגיות למען הגיל השלישי ועוסק בקידום הגיל השלישי. אשכול בית הכרם, שזה אשכול של מועצות מקומיות באזור שלנו, והחשוב לנו הקשר הזה באמת לאזור הספציפי של הצפון. והמכללה האקדמית תל חי ששיתפה איתנו פעולה, וזה היה מאוד מאוד חשוב, והמפגש בין הסטודנטים שלנו להנדסה לבין הסטודנטים שלנו לעבודה סוציאלית.
מבחינת מה עשו הסטודנטים לאורך הסמסטר, אז הם בעצם השתתפו בשני מפגשים של שעתיים, שעסקו בנושאים של גרונטולוגיה וטכנולוגיה לטובת הגיל השלישי. חוץ מזה, הם גם במהלך העבודות שלהם בקורס והפרויקטים שלהם בקורס עסקו בנושאים, למשל הסטודנטים שלי מהנדסת אנוש חשבו על מערכת שיכולה לעזור לבני הגיל השלישי לעסוק בפעילות גופנית. איך אנחנו עושים את זה, איזה מין מערכת יכולה לעודד אותם לזה. והם עשו שיתוף פעולה עם סטודנטים מהקורס אורח חיים בריא, שבעצם נפגשו ביחד עם אדם מהגיל השלישי, הסטודנטים מאורח חיים בריא הפעילו אותו, והסטודנטים שלי צפו, רשמו, ראינו ולקחו תובנות כדי לפתח את המערכות שלהם. ובסופו של דבר כולם נפגשו באקתון, אז האקתון היה בין שלושה ימים הפעם, היו בו כ-110 סטודנטים, 100 מבראודה באמת ו-10 ממכללת תל חי, במסלולים שונים. חלק מהמסלולים עסקו בנושא של בריאות ושיקום מרחוק. היה מסלול אחד מאוד מעניין שהיה בשיתוף עם אגודת החרשים בישראל ועסק באתגרים ספציפיים של קשישים חרשים במצבי חירום ואיך אנחנו מספקים להם את הסיוע, כי המוקדים הרגילים ליצור קשר לא זמינים עבורם. מסלול נוסף היה מסלול של הזדקנות מיטבית, בעיקר עסק בהפגת הבדידות ואיך אנחנו מעודדים את הקשישים לאורך חיים בריא. והמסלול השלישי עסק בניידות, גם במרחב הפרטי, איך קשיש מתנהל במרחב הפרטי, במרחב הביתי בלי מכשולים ובלי סכנות, וגם במרחב הציבורי, איך מסתדרים לתחבורה ציבורית. וכל סטודנט בעצם, מעבר למה שהוא עשה בקורסים השונים, הוא בחר מסלול, אמרנו לו, האקתון זה הזדמנות בשבילכם להתחיל מחדש ולבחור מסלול, לבחור אתגר ולהתחרות. זה ככה הפרסום של האקתון, וקצת ככה מה שקרה באקתון, תמונות מייצגות. אז אתם יכולים לראות שהסטודנטים נפגשו גם עם מומחי תוכן וגם עם אנשים מהגיל השלישי שהגיעו וסיפרו להם ודיברו איתם על הרעיונות שלהם. במסגרת האקתון, כל קורס, חוץ מזה שהסטודנטים השתתפו וניסו ליצור מיזם מנצח, גם עשה את המטלות של הקורס שלו. אז למשל הסטודנטים שלי בקורס הנדסת אנוש היו צריכים להגיש בסוף האקתון מטלה שבה אני רוצה לשאול אותם מה אמרה אוכלוסיית היעד לגבי המערכות שהם פיתחו, האם הם ראו מערכות דומות, וכל מרצה כיוון את התכנים. אז עוד דוגמה לדיון של סטודנטים עם מומחי תוכן, עם פרזיה פיזיותרפיסטית. כאן יש לנו בעצם את עבודת החרשים, אנחנו שידרנו אותם בזום, והייתה מתורגמנית לשפת הסימנים שתקשרה, זה היה מאוד מעניין. כאן יש דוגמה לעבודה בצוותים, אז חלק מהעבודה הייתה בתוך המסלולים הגדולים וחלק בצוותים הקטנים. וקצת מהמערכות שפיתחו, ככה ממש טעימה, אז מערכת אחת שהייתה גם המערכת הזוכה, זו הייתה מערכת של תרופות, של בעצם קופסה דיגיטלית שהקשיש יכול לראות מתי הוא צריך לקחת את התרופות ונותנת לו התראה. ומערכת שנייה שזכתה במקום השני הייתה מערכת שנועדה לקשישים שהם חרשים ובעצם יכולים לאותת על מצבי מסוכה על ידי שעון חכם שיש, והם ממש פיתחו את האב טיפוס, היה האב טיפוס עובד, ושני הצוותים ממשיכים הלאה לפרויקט הבינתחומי ולמיזמים. נגמר לי הזמן? אוקיי, אז רק מילה קטנה על החוויה שלי כמרצה דווקא, לא כראש המרכז. בשבילי זה היה הגשמת חלום, ממש. אני אמרתי שככה צריך ללמד הנדסת אנוש, אני רוצה שהסטודנטים ממש יהיו חשופים לאוכלוסייה ויעבדו בצוותים בינתחומיים ויקבלו את המשוב על הדברים שהם מפתחים ולא רק ילמדו את הדברים בצורה תיאורטית. אז אני יצאתי ככה בחיוך מאוד גדול, למרות שזה היה לא פשוט והיו תלונות ולמה אנחנו צריכים לבוא וכו וכו. בסופו של דבר גם הסטודנטים שלחו מכתבי תודה וגם אני הייתי מאוד מרוצה, אז מאוד מאוד היה כדאי. תודה. שרון מוזמנת, שרון נסיס מרופי. אז זה נושא ההרצאה שלנו פה ברופי. אני
כך שנים, אני מאוד אוהבת את מה שאני עושה, והתפקיד הזה ככה עם המון אתגרים ומשתנה ומזמן הרבה באמת דברים נהדרים. אז אני רוצה באמת לתאר את מה שקורה ברופין באמצעות מידע שאספנו על פני שני סמסטרים. סמסטר א' בתקופת הקורונה, כשאני לא בטוחה שאפילו חיסונים היו פה מספיק, כן, קיוס כזה מאוד גדול, וסמסטר א' של השנה הזאת היא ממש, ואני מיד מתחילה. אז זה מאוד קרוב, כל החוויה הזאת שכולם מדובר לחלונות, מאוד רואים חלונות פתוחים, אבל זה ממש לא היה המצב אז. אז אני אגיד שאנחנו באמת בתקופת הקורונה רוצים לשאול גם במסגרת מתווה מל"ג, אנחנו מאוד אחד הפורמטים המרכזיים מבחינתנו למידה פעילה שנתמכת בכלים דיגיטליים מגוונים מאוד, ואנחנו בכלל מאמינים בזה, גם לא הייתה מסגרת מל"ג, ואנחנו יודעים שהרבה מרצים עושים הרבה דברים, ואנחנו מקדישים לזה לא מעט, אבל בעצם הדלת מסגרת או הזום נפתח ואנחנו לא שם, אנחנו לא באמת יודעים מה קורה בשטח, בטח לא בתקופת הקורונה, רק סמסטר קודם יצאנו להביא כאפליקה, נזרקנו למציאות הזאת. אז התחלנו את זה ששאלנו את המרצים שלנו ואנו לא מעט, אז מה הפעילויות שהם שיוו במהלך הלמידה לרחוק? והנה אתם יכולים לראות ש-90% אומרים מה הם עושים, דיונים פעילים, שיעורים מוקלטים באתר הקורס ומשימות לאורך הקורס, 60% מהם משלבים תרגילי ידע קצרים, משוב איכותני של איש סמסטר כזה, ופעילות בחדרים, מחלקים אותם בעבודה בקבוצות, ומתברר להם שזה לא רע. 50% נעזרים בפורום, מצגות סטודנטים, ובפתח לסטודנטים יש כמה צדיקים שהשלבים אפילו נותנים לסטודנטים את ההזדמנות להכין תוצרי למידה דיגיטליים. אבל לא הסתפקנו בזה, שאלנו אותם, אז מה הפעילויות הכי אפקטיביות לדעתכם שתרמו ללמידה מרחוק? הנה, מסוימות, לא צריכה לחזור עליהם. אז ככה, בראש סדר האפקטיביות נמצאים הדברים האלה, ובקבוצה הבאה בתור אתם רואים סימנתי גם, אבל הוספנו ושאלנו אותם, אז תגידו, גם המון סטודנטים לא היו מעורבים, מרצים, החלונות היו שחורים, סטודנטים היו מושתקים, ובעצם לא ידעו אם יש מישהו, מה שנקרא, מאחורי משהו, אז שאלנו אותם, אז לאורך הקורס, איפה יש מעורבות הכי גדולה, ומתברר שאיפה שמרצים משלמים תרגילי או מותגי ידע לאורך הקורס, זה שומר את הסטודנטים מעורבים ממש עד סוף הקורס. נוספנו ורצינו לשמוע מהם, אז מה הם אומרים? יש בכלל משהו חיובי סביב הדבר הזה? אז הופתענו לראות שיש לא מעט מרצים שכתבו שהלמידה האקטיבית הייתה חלוקה לחדרים, אגב, גם צ'אטים ללא הפרעות וכן הלאה, זה לא מובן מאליו, בקבוצות של 60, 70, 80 ויותר תלמידים, קשה מאוד, גם אם אתה חושב שיש הרבה דברים טובים, אי אפשר לממש את זה, וזום דווקא אפשר את הדבר הזה, והוסיפו פה עוד דברים, אני לא אפרט, אני אגיד שכמובן שגם אמרו שהיה קשה והאנוס ומעלה ודורש השקעה רבה ואנחנו יודעים. אבל שאלנו את הסטודנטים, אמרנו, אנחנו רוצים לשמוע גם וגם, לא כי אנחנו לא מאמינים למרצים, אנחנו מאמינים, אבל מהסטודנטים שבעצם בפועל, כן, פוגשים ביום יום שלהם, אז מה הם פוגשים? אז כמובן שיש לנו ספר די מייצג, התקופה, ויש לנו את השאלונים, אז ניסחנו אותם קצת בהתאמה, כן? אבל היה מעניין אותנו בדיוק, השאלה שהכי עניינה אותנו הייתה על אפקטיביות הלמידה מרחוק, וזה לא נחמד כל כך להראות, אבל זאת המציאות, אנחנו מחלקים פחות יותר לארבע קבוצות דירוג, אז באדום כמו באדום זה פחות מוצלח, יש לאן להשתפר, אז בסמסטר א' באותה שנה 50% מהקורסים הסטודנטים טוענים שלא מספיק אפקטיביים, אני אגיד שזה יותר טוב לומר הקטסטרופה כשרק נזרקנו למים, שאז 70% פחות או יותר היה לא אפקטיבי לדעת הסטודנטים, ואז אמרנו, טוב, אז בואו נשאל את מי שהצליח, הרי היו כמה שהצליחו. ואז ראינו אצל אלה שהצליחו, שזכו להערכות גבוהות, שהסטודנטים בעצמם כותבים שהם הצליחו, או איפה שדורגו הקורסים האלה גבוה, הם אמרו שהייתה שם למידה פעילה, שהעבירו המרצים בצורה מאוד ברורה, אז מי שמלמד בצורה ברורה זה מאוד חשוב, בוודאי בלמידה מרחוק, ושכמובן שחומרי הלמידה שאולי לראשונה קיבלו אותם עם הצגות ועוד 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 ועוד, אז מאוד עזרו. הסטודנטים ביקשו, אני שמה את זה בסימן קריאה, אני לא הרבה, אני חושבת שאין, לא הרבה קורה שסטודנטים מבקשים, בחלק מהמקרים מתחננים, שיתנו להם, שיחלקו אותם לקבוצות, שיתנו להם משימות, שיתנו להם עבודות, זה עוזר להם להבין שהם באמת מבינים. אז זה בהחלט הייתה תקנית. אז אני רוצה שתסתכלו רגע אחד על חלוקה בין גברים לנשים בתשפ"א, בסמסטר א', אצל הנשים המצב פחות גרוע, אצל הגברים קצת פחות טוב, תסתכלו לעומת אותו סמסטר ראשון שנזרקנו למים,
הנשים עשו קפיצה מאוד גדולה. עם סמסטר קודם 70% זה היה מאוד לא אפקטיבי, נשים עשו שם איזושהי קפיצה, והם שיוו יותר. מתברר שהם שיוו הרבה יותר פעילויות של למידה, עבודה בקבוצות, במופיע פה וכן הלאה. ואנחנו נבדוק, הם נתנו המון סדנאות בתקופה הזאת, כדי שמרצים יתנו ללמד מרחוק ויעשו את זה בקומבן אפקטיבי, ויותר אנשים השתתפו בסדנאות, אבל אני אגיד שהם גם השתתפו בממוצע בהרבה יותר סדנאות, זה לא רק שנשים, גברים השתתפו יותר, נשים כל במהלך שנה עד 6 סדנאות יהודיות, זאת אומרת, זה היה ממש ככה מטרה משמעותית שהם הקדישו לה לא מעט זמן. סליחה? כשאני מדברת על אפקטיביות בהוראה, אני מנסה לאסוף אינפורמציה ולראות מי מצליח יותר ולמה. אז עשינו איזושהי חלוקה כזאת של נשים שמלמדות ומה גברים שמלמדים ומצאים, ראינו הבדל מאוד גדול, ואמרנו, אוקיי, הבדל, אלה 40% אומרים שלא אפקטיבית, אלה 70% ורוב חושבים, בוא נבדוק למה. אז אלה היו הממצאים, אני אומרת, לא הסתפקנו בשאלות כלליות, האם הייתה למידה פעילה, היה ברור, היה אפקטיבי, החלטנו שאנחנו שואלים ממש בכל אחד מהשאלונים ארבע שאלות ספציפיות ממש על השיטות שמרצים שיוו. אז וכמובן כל השיטות האלה הן משולבות טכנולוגיה, בסדר? גם עבודה בקבוצות ובדיון וחשיבה וגם משימות לעבודה עצמית ופרזנטציות בוודאי וגם תרגלי מפתקי ידע עם כלים דיגיטליים מאוד מגוונים, קוויז, זמינטים, אינטרנט ועוד ועוד ועוד. אז אני רוצה כלומר, כל סטודנט היה צריך לדרג בכל שאלונים, בכלל לא היה, אחד פעמי, הרבה או בכל הקורס. ואחרי שאספנו את הנתונים, אז ראינו, אוקיי, אז זה עשה הרבה מזה וזה עשה רק מזה, אז אנחנו נבדוק האם יש איזשהו קשר בין מי שאומר שלא קרה כלום, הוא קרה הרבה לזה שהלמידה נתפסת יותר אפקטיבית, היה יותר ברור וכן הלאה וכן הלאה, אז בואו תסתכלו. אתם יכולים לראות בכל אחד מארבעת הפרמטרים, אני מקווה שלמטה זה יכולים לראות בגדול איך אפשר להסתכל בכל מול אפור, כן? מרצים שאו לא עשו בכלל, לא חד פעמי, קיבלו דירוגים הרבה יותר נמוכים, לעומת מרצים ששילבו מספר פעמים ובמרבית השילובים בקורס. אבל לא הסתפקנו בזה, אלא אמרנו, אוקיי, בואו נבדוק את אלה שלא עושים בכלל, כאילו לא חד פעמי בכלל, לא? כן, בתקופת הקורונה, לעומת כאלה שעושים שימוש עיקר. איזה שיטה, אם תרצו, אני אוכל להביא אותה אחר כך, איך נקדנו כדי לספור וכן הלאה, ובואו תסתכלו על הנתונים מבחינת אפקטיביות הלמידה. יש כל כך גדול בין כאלה שלא בכלל שום דבר לא משלבים, לעומת כאלה שמשלבים בכמות ניכרת. אני אגיד שהפערים הם מובהקים. חשוב להגיד שברגרסיות שהרצנו ראינו שתרגילי ומבדקי ידע לאורך הקורס, אמרתי קודם שגם המרצים אמרו שזה היה מאוד יעיל, אבל אנחנו ראינו שגם בנתונים הם משפיעים יותר על אפקטיביות הלמידה מרחוק ועל בהירות. בהקשר הזה אני אגיד שלמרות שנשים אותה תקופה לימדו, שוב, בממצאים שלנו, 46% מהקורסים, כשבדקנו את הקורסים שהכי הרבה שילבו בהם, כן? יוצא שאנשים בקור, זה בעיקר אנשים שלנו אותם. אנחנו חוזרים לקמפוס. אני אגיד שזה נראה לא מובן מאליו, נכון? רוב השנים מרצים מלמדים בקמפוס, זה החריג שלימדו אחרת. ואני אגיד לכם שהרבה מרצים, היה לי פה סרט, זה הזמן אולי כשנשלח את המצגת, אנחנו עושים איזה סרטון, מה מרצים אומרים על החזרה לקמפוס בחברה כאן, זה היה מקום מאוד רגרסיבי, פתאום חוסר ביטחון עצמי, לא יודעים אם בכלל יצליחו ככה ללמד כמו שהם לימדו פעם, בטח שלא לחזור לשלב למידה פעילה, איך עושים עוד פעם חלוקה לקבוצות ב-70-80 תלמידים. אז עוד פעם, השאלונים אותו דבר, הפעם אין לנו למידה אפקטיבית מרחוק, כי הכל קורה בקמפוס, החזירו את כולנו בכוח לקמפוס, ושארנו למידה פעילה, אבל לא הסתפקנו בזה, במתווה מל"ג צריכים לאסוף נתונים, זה עוזר, אנחנו מתרשים בזה, אבל זה כל כך מבורך בשבילנו. עשינו טיפה התאמות, מבדקי ידע היה אותו דבר, בפרזנטציות מצבות סטודנטים, אבל הפעם במקום רק למידה עצמית במהלך שיעור כשאתה בבית, בדקנו על משימות ותוצרי למידה דיגיטליים, מה שאני קוראת יצרכנים, שסטודנטים מייצרים את התוכן שהם בעצמם צורכים אותו, ועבודת הקבוצות דייקנו קצת יותר לפעילויות שיתופיות וכן הלאה. אתם יכולים לראות בגדול, גם אם מי שלא ממש מצליח לקרוא למטה, בגדול, זה לא משנה מה, אתם רואים שמי שמשלב לעומת מי שעושה רק כן, וכן הלאה, יש הבדלים גדולים, וגם פה, שמי שעושה שימוש ניכר ולא עושה בכלל, יש פערים מאוד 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 גדולים. גם פה פערים מבוקים, זאת אומרת, יש לנו פה מגמה שחוזרת על עצמה, בדקנו אותה לאורך ולגוב הארגון, זה חוזר כמעט בכל אספקט שמסתכלים דרכו.
אוקיי. אני אגיד שכנושא הזום נראה את הנושא של בהירות, אז מצאנו שיש הבדלים מאוד משמעותיים בשתי פקולטות, אנחנו לא יודעות להסביר את הכל, אנחנו גם יש לנו נתונים מסמסטר ב', רק עכשיו נסתיים, אבל לא הספקנו לנתח את הכל, אבל אני אגיד שזה נכון היה גם בתקופת הקורונה, וזה נכון היה גם השנה, הסמסטר הזה, יש פערים שחוזרים על עצמם מאוד גדולים בשתי פקולטות במיוחד, אז בדקנו מה הם שילבו יותר, אז אני אגיד שאתם יכולים לראות שבעיקר שילבו להם משימות לעבודה עצמית, בכלכלה עושים עבודה ככה יותר בקבוצות, ובהנדסה שבו הרבה מבדקי ידע, זה עשה הבדל, זאת אומרת, סטודנטים בהנדסה, שגם ככה התוכן לא פשוט, אנחנו יודעים את זה, כן? אז מרצים ששילבו הרבה מבדקי ידע, וכן הלאה, מאוד עזר. והשנה חזרו לקמפוס, מרצים כבר משלמים הרבה יותר דברים, והדבר הזה עושה הבדל גדול. אני אסכם, ואני אגיד שהתמהיל הזה הוא בהחלט מייצר זכויות אוטונומיה גבוהה יותר, גם כשמלמדים מרחוק וגם כשמלמדים בקמפוס. המעורבות הפעילה שלהם היא מאוד משמעותית, וכמו שאמרתי, זה לא רק מבדקים, זה בעצם תמהיל מאוד מגוון, יש מרצים שמשלבים את זה, את זה ואת זה, ויש יש קומבינציות כמו מטריקס כזה של שילובים, אנחנו גם נותנים הרבה אוטונומיה למרצים. אני אגיד שבמבדקים שעשינו, אז באמת מבדקי ידע, הם משפיעים יותר על למידה ברחוב ועל בהירות, עבודה בקבוצות זה הדבר הבא בתור, נשים עושות יותר, ראינו את זה, כמודרכות יותר וכן הלאה. אני אגיד שאותו תמהיל הוא באמת מאפשר אינטראקציה בהרבה מובנים, גם עם הלומדים האחרים, גם עם המוצא וגם עם התוכן. פנינו לשם, גם כשנשלב בשנה הבאה הרבה יותר בלנדד לרנינג וכן הלאה, זה כמובן תורם לעם הקהל, יש לפחות מרובות של החומר, ולפי דעתי כשמדברים על למידה אפקטיבית, לזו הכוונה. אני אוסיף שכמובן שכל השילוב של הסביבה והכלים הדיגיטליים תורם מאוד לאוריינות הדיגיטלית של הסטודנטים, אנחנו נעמיק את המחקר שלנו בעניין הזה, ולא פחות חשוב, נדמה לנו שכשכולם נפגשים, אז הם באמת נפגשים, ובעצם כשיושבים בשיעורים, כשכולם בעצם בפורמט פילהרמוני כזה, ואף אחד כולם צריכים להיות בשקט, הכל כי המרצה, כל העיניים נשואות אליו, לא בטוח כמה נטוורקינג לימודי יש. אז הקורונה קצת לימד שאפשר, ואחר כך חזרנו לקמפוס וגילינו שזה אפילו חשוב. ואני אולי אסיים רק ואני אגיד שהרבה שנים, כל המחקרים, אתם בטח מכירים אותם טוב כמוני, אם לא יותר, כולם דיברו על זה שמרצה, קורס שבדורה גבוה זה קורס שבו המרצה הסביר, והוא טיווח את הידע, הרגיש את הידע בצורה רעימה, מתברר שזה לא רק זה, אלא איפה שיש גם למידה פעילה מגוונת מאוד, הדבר הזה תורם לבהירות בהוראה ולא מפריע לה. זה לא מובן מאליו, לפי דעתי זה חדשה עדיין מרעננת. כמובן, חשוב שמרצים ימשיכו ללמוד ללמד ברור, אבל נראה ששילוב מושכל של מגוון שיטות יכול מאוד לסייע, ואני אגיד שהסטודנטים רוצים להיות מעורבים יותר, גם המרצים רוצים אותם כאלה, ושוק העבודה מצפה ליותר, אז תודה רבה. אנחנו מזמינים את דוקטור איתמר שבתאי, גם ממש מהראשונים של מרכז ההוראה, יש לו ניסיון גם בארץ, גם בעולם. שרון, הלעד שלך לא משתנה על פני השנים, וזה כיף גדול. תודה. אוקיי, אני אדבר על משהו קצת שונה, קשור לפעילות שלנו במרכז לקידום הוראה במסלול האקדמיה מכללה למינהל. בשיתוף עם רשות המחקר, יש לנו רשות מחקר ויש לנו רשות להוראה ולמידה, וזה הנושא של SDG. כמה פה מכירים את הנושא של SDG? שירימו את היד. כמה לא מכירים את הנושא של SDG? אוקיי, אז SDG, Sustainable Development Goals. אז היסטוריה קצרה, בשנת 2015 הכריזה העצרת הכללית של האום על 17 מטרות של קיימות לשמירה על כדור הארץ והחיים האנושיים. אלה ה-17 מטרות, ה-Sustainable Development Goals, עוסקים באמת בכל תחומי החיים, יש את זה פה גם בעברית, כי גם בארץ יש SDG Israel, משרד לאיכות הסביבה, הוא אחד המובילים בתחום הזה. אז הראשון זה מיגור העוני, והשני זה מיגור הרעב, ובריאות טובה, ומה שקשור אלינו, זה SDG 4, שזה חינוך איכותי, שוויון מגדרי, מים נקיים ותברואה וכולי וכולי. בעצם אפשר לחלק את זה לשלושה תחומים מרכזיים, סביבה, חברה וממשל.
ואף אחד לא יכול לסרב לזה, כולם רוצים עולם טוב יותר. ומה שבעצם המטרות האלה באות זה לנסות להפוך את זה לאופרטיבי, זה על ידי תרגום של אותן מטרות, ותכף אני אתן שתי דוגמאות, ליעדים ולדרכי פעולה. ואז בעצם לשתף כמה שיותר גורמים שיכולים להשפיע בתחום הזה, אם זה ממשלות, רשויות מקומיות, חברות מסחריות, ארגונים, פרטים וכולי, וכמובן מוסדות אקדמיים. ומה שאני בעצם באתי לספר זה איך המוסד שלנו החליט להיות SDG oriented, זאת מגמה כללית באקדמיה בעולם של להיות מוסד. פעם היה את הסיפור של קמפוס ירוק, שהוביל המשרד לאיכות הסביבה ויכולת לקבל סרטיפיקט, והיום זה הנושא של SDG oriented. אז ניתן שתי דוגמאות, דוגמה מספר אחד, מיגור העוני על כל צורותיו, end poverty in all its forms everywhere. אז הם מגדירים פה יעדים ל-2030, ל-2030, ואיך באמת להתמודד כשהמגפה קצת שיבשה את העניין הזה. ומה שאולי דוגמה שנוגעת יותר לעולם שלנו, זה מטרה מספר 4 שמדברת על חינוך איכותי, איכותי שוויוני ולמידה לאורך החיים, lifelong learning. ובאמת אנחנו פה בכנס הזה בעצם כחלק מהפעילות הכללית שאנחנו עושים, גם אם במודע ולא במודע, אנחנו תורמים למימוש היעד מספר 4 הזה בנושא החינוך. אז איך המכללה למינהל מתקשרת לעניין הזה? ההנהלה החליטה בשנה שעברה לאמץ את האוריינטציה ל-SDG כחלק מהמאמץ שלנו להפוך את העולם לטוב יותר. יש לנו 10,000 סטודנטים בערך, וכל שנה 3,000 מסיימים ונכנסים לעולם הקריירה, ואנחנו רוצים שהבוגרים שלנו יהיו בעלי רגישות חברתית, סביבתית חזקה יותר, ולכן אנחנו החלטנו להכניס את זה במגוון התחומים שאנחנו עוסקים בהם, הוראה, מחקר ופעילויות אחרות שאנחנו רוצים לצבוע אותם בצבעי, ראיתם שזה צבעוני, בצבעי ה-SDG. אנחנו לא באים למרצים ואומרים תשנו עכשיו את כיוון המחקר שלכם ותשנו את הסילבוס, אלא בואו נראה מה כבר בתוך המחקר או בתוך הסילבוס ומה שאתם עושים יכול להתקשר לנושא הזה, וכמובן שזה יוצר מודעות ואנשים נוטים יותר. אז כמובן החשיבות היא גבוהה, כמו שאמרתי, כולנו רוצים עולם טוב יותר. מהחלום וראיתי את הפקק הבלתי נפסק, אולי רק בשעות הלילה, פה באיילון. ואני אתן שתי דוגמאות איך אנחנו משלבים את זה. אז דוגמה אחת זה בצד המחקרי, השנה הקדשנו את יום המחקר, יום המחקר זה אירוע מסורתי שאנחנו עושים כל שנה, והשנה הקדשנו אותו למחקרים שחוקרים אצלנו במכללה שעוסקים, שנוגעים בתחום הזה של SDG. עשינו את זה בשיתוף המשרד להגנת הסביבה יחד עם פרופסור נוגה קורנפלד, שהיא הייתה הקינוט ספיקר, היא המדענית הראשית של המשרד להגנת הסביבה, והוצגו שם באמת מחקרים שאפשר לקשור אותם לאחד מ-17 יעדי הקיימות האלה של האו"ם. אז זה בתחום המחקרי. ובתחום של ההוראה, מה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות זה בעצם לעודד, אגב לא ציינתי את המדענית הראשית של המשרד לאיכות הסביבה, אבל מי שמוביל, מי שיזם אצלנו את הרעיון הזה, זה ראש רשות המחקר, שאתם רואים אותו בתמונה הימנית, פרופסור בני גדרון, שעוסק הרבה מאוד באימפקט בתחום של עסקים וחברה. בצד של ההוראה ולמידה, אז אנחנו בעצם עשינו מיפוי בשנה שעברה, ועברנו בית ספר בית ספר ו... מסלול מסלול, וראינו איזה קורסים יש בהם איזשהו קשר לנושא הזה של אחד מ-17 היעדים האלה, ומצאנו להפתעתנו קורסים רבים, ואנחנו החל משנה הבאה רוצים לשים מין סטמפ כזה חותמת על סילבוס שהוא סילבוס שהוא SDG oriented,
כדי באמת להגביר את המעורבות הזאת. ואני אתן דוגמה בסמינרים ופרקטיקומים, שזה זירה נהדרת לעשות את הדברים האלה. אז אני למשל העברתי בסמסטר א' של השנה הזאת פרקטיקום לתלמידי MA בכלכלה יישומית שלומדים אצלנו, ומכיוון שאני עוסק בטכנולוגיה, יש יחידה באום שנקראת ITU, לא יודע אם כמה מכם מכירים אותה, שהיא עוסקת ב-International Telecommunication Union, והם לקחו את היעדים של ה-SDGs במעגל המרכזי, ועטפו אותם בטכנולוגיות של טרנספורמציה דיגיטלית שיכולה לקדם יעדי SDG בתחומים השונים. ואני הבאתי את זה בפרקטיקום בשיעור הראשון ואמרתי, תראו, אתם צריכים להתחבר לארגונים, בואו נתחבר לארגונים, ומי שרוצה, אני לא הכרחתי, מי שרוצה יכול לקחת את זה לכיוון הזה. ואחת העבודות שאני אציין זאת עבודה שנעשתה על ידי סטודנטית שהיא עכשיו הבוגרת שלנו, והפכה להיות ראש מערך הדיגיטל הלאומי, מי שמכיר את שירה לבמי, והיא בעצם עשתה עבודה מדהימה, והיא עבדה אז בג'וינט, לפני שנעודה לתפקיד הזה, ועשתה עבודת מחקר למיפוי סטארט-אפים בישראל שיכולים לקדם את יעדי ה-SDG, ועשתה שם ניתוח גם של הפוטנציאל הטכנולוגי שלהם וגם של הפוטנציאל הכלכלי שלהם. אז זו דוגמה אחת, אבל היו עוד עבודות, ובעצם מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לייצר מודעות ולהיות חלק מהעניין הזה של קידום אותם יעדים שכפי שאמרתי יכולים להפוך את העולם לטוב יותר. יש לזה הקשר בינלאומי, ויש באום יחידה שנקראת United Nations Academic Impact, UNAI, יש פה את הלינק, תקבלו את המצגת בפורמט פאורפוינט, אני מקווה, אני צריך לסיים? אוקיי, אז אני מסיים. ואז בעצם תכנסו לשם, ויש המון פעילויות שמוסדות אקדמיים בארץ ובעולם עושים בתחום הזה, זה מאוד מאוד מעניין. וזהו, אז אני בעצם רציתי ככה לחשוף את העניין הזה, ומקווה שחלק מכם אולי ייקח ויאמץ את זה גם. אז אם יש לכם שאלות, אז כמובן אחר כך אין זמן לשאלה, אז אפשר ליצור איתנו קשר. תודה רבה. אני מזמינה את פרופסור פלמון ואת דוקטור מיכל רמות. תציגו את עצמכם, איתמר, תודה על השותפות רבת שנים וגם המרכזים. תודה. טוב, אז עד שזה גם יסדר לנו. אני אהרון פלמון, מהישיבה להוראה ומרכז של האוניברסיטה העברית. מצידי מיכל רמות, דוקטור מיכל רמות, שהיא ראש היחידה המקוונת שלנו. אנחנו בחרנו להתמקד בנושא שהוא לכאורה נדוש, דיברנו עליו הרבה, מאוד פרקטי, וזה סקרי שביעות הרצון מההוראה. אנחנו כל הזמן מתלבטים מה לעשות שיהיה יותר טוב, ומה שנציג לכם זה בעצם סיכום של העשור האחרון, 10 שנים האחרונות, בהתפתחות סקרי שביעות הרצון בהוראה באוניברסיטה העברית. בשנת 2013 נכנסנו לראשונה להתעסק עם נושא הסקרים. מה שראינו באותה תקופה היה שהסטודנטים, הסגל, המרצים והסטודנטים בשפה בעברית פשוטה לא שמים על הסקרים. לא שמים על הסקרים, זה אומר שאף אחד לא סומך עליהם, ואז אי אפשר ליזום תוכניות התערבות מערכתיות לאור תוצאות הסקרים. ואז התחלנו לחפור ולשאול למה זה קורה, ודי מהר הגענו למסקנה שאחוז המילוי, אחוז ההיענות למילוי הסקר היא יחסית נמוכה בראייה של הסטודנטים ושל הסגל, ולכן אין לסקרים האלה שום משמעות. ואז היינו צריכים ליצור, לחשוב מה הפתרון שאנחנו מציעים לאותה בעיה, והפתרון שהצענו, קיצור הסקר מ-14 שאלות שהיו מחולקות לפי פרמטרים שונים, לסקר מאוד קצר של 3 שאלות, שיש רק שאלה אחת כמותית ושתי שאלות מילוליות,
שהן בעצם הערות לחיוב והערות לשיפור. וככה נראה הסגל כלומר, הסקר שם דגש על הביטוי המילולי החופשי ופחות על פרמטרים שנקבעו מראש. ואכן התוצאות אפשר לראות אותן סמסטר לאחר הפעלת השינוי, סמסטר א' תשע"ד 2014, ההיענות עלתה ב-50%, כאשר בפקולטות שבהן היה נהוג קורסים בהם יש הרבה מרצים, קורסים מרובי מרצים, העלייה הייתה של 100, כלומר של פי 2 עד פי 3 בהיענות. אז בעצם מהבחינה הזו השגנו את השינוי שרצינו, שעכשיו עונים אוכלוסייה הרבה יותר גדולה של סטודנטים. אם אנחנו נסכם את היתרונות והחסרונות של המהלך הזה, אז ראינו שיש עלייה משמעותית בהיענות, קבלת מידע רב על הנעשה בקורס באמצעות החלק המילולי, הסקר הופך לכלי שמאמינים בו, זה היה תהליך של מספר שנים, ועל בסיס האמון הזה יכולנו לפתח כלים התערבותיים, מערכתיים, שבאים לטפל במקרים של מרצים או קורסים שלא עונים על הדרישות שאנחנו רוצים. הבעיה שנוצרה כאן בגלל היעדר השאלות הפרמטריות המדויקות, שקשה לקשר, קשה לדעת מה הסיבות לתשובות שהסטודנטים נתנו, לעובדה שהם מרוצים או לא מרוצים, וזה מחייב קריאה רבה. אז שאלנו בעצם את הסגל ההוראה, מה הם חושבים על החלק המילולי, שזה החלק בעצם שהתחדש בין המצבים השונים. אז דבר ראשון ראינו שקרוב ל-100% מהמרצים, מהסגל, מסתכל על ההערות המילוליות. הדבר שני שראינו זה שלמעלה מ-90% מהסגל מתייחס לזה בעצם כתהליך בקרת איכות, קורא ומשנה את הקורס. כלומר, ההערות המילוליות הן כלי מרכזי למרצה לשיפור הקורס, ולכן חשבנו שרצוי היה שנפתח תוכנה של ניתוח טקסטים בעברית שתברור פרמטרים אופייניים לשיפור ההוראה, ועל זה מיכל תתרכז. אוקיי, אז באמת, מה עושים עם כל כך הרבה ביטויים שסטודנטים כותבים? מסתכלים על קורס גדול? אם מסתכלים על קורס גדול, נגיד קורס של 200 סטודנטים, 300 סטודנטים, לפעמים יותר, מרצה מקבל סקר שמגיע ליום ה-15 עמודי PDF עם הערות של סטודנטים, שזה מעלה את הסיכוי שלו לקבל הערות פוגעניות, אבל לפעמים יש המון סתירות, חלק מרוצים, חלק לא, חלק אוהבים, חלק לא. צריך לעשות איזשהו סדר כדי שיהיה אפשר ממש לדעת אלה פרמטרים עיקריים, כדאי לשפר וכדאי לשמר קורס. אז אנחנו עכשיו, אני רק אדבר עכשיו ממש בקצרה על פרויקט של שנתיים, כי בעצם לקחנו חברה שעזרה לנו ויצרנו איזושהי תוכנה שעושה באמת את כל הדברים האלה שרצינו. אז מה בעצם רצינו שהתוכנה תדע לעשות? סדר בבלגן. רצינו שהיא תדע לקחת את כל הביטויים האלה שלה, ביטויים של סמסטר שלי מגיע למאות אלפי ביטויים, משפטים שסטודנטים כתבו כמעט מיליון, אין לי אותו מספר המדויק, ובעצם רצינו שתיקח את כל הביטויים האלה ותעשה סדר ותחלק אותם לפי משפחות ולפי קטגוריות. ובאמת מצאנו בהתחלה גם ככה ל-60 קטגוריות, ולאט לאט הלכנו והתכנסנו ויצרנו איזשהו מסמך שאיזשהו גרף של הכי 4 משפחות עיקריות, רמת הקורס, יחס לסטודנט, היקף המטלות ודרכי הוראה, ובכל אחת מהמשפחות האלה את הקטגוריות שבאמת הפריעו לסטודנט, כמו שדיברו עליהם, ורצינו למצוא את הייצוג שלהם בכל הסקרים. דבר נוסף, רצינו לעשות השוואות של תוצאות הסקר לאורך השנים. זאת אומרת, ניקח נגיד 3 שנים אחורה, והמרצה יכול לראות בגרף הזה, תראו אותו, איך הוא השתפר, או הפוך, צריך להשתפר לאורך השנים שבו הוא מריץ את הקורס הזה. ודבר נוסף, אני חושבת שחשוב לא פחות, יצרנו מה שנקרא סקר למנהלים, לראשי חוגים ולדיקנים, ושם באמת סקר יכול לראות את הדיקן או ראש החוג, מהם התמות העיקריות שעליהן סטודנטים מדברים בחוג שלו, ובאמת לסייע גם באופן פרטני למרצים שצריכים כל מיני שינויים או כל מיני חידושים, אז בקורס שלהם ידע בדיוק איפה כדאי לשנות את הקורס של אותו מרצה קודם. אז בואו נראה לכם איך נראה בסוף המגרף. בסוף כל סקר המרצה מקבל קובץ עם הגרף הזה, ובאמת אפשר לראות את החלוקה
אחד מהמשפחות יש תת קטגוריות, שגם זה עלה מתוך הפול הזה של כל ההערות של הסטודנטים. בצבע כחול אתם רואים מספר הערות חיוביות, זה לא אחוזים, זה מספר הצבעות בקורס, זה דוגמה לקורס. בצבע אדום אתם רואים את מספר הערות השליליות, או מה כדאי לשפר. ובאמת, אחרי זה אני אומרת קצת מה אמרו המרצים על הדבר הזה, אבל זה עושה סדר בבלגן, אני תקחו למשל עשרה מודל PDF של הערות, בסוף לקבל סיכום כזה, אני חושבת שזה עושה את כל ההבדל מספר שאפשר לקרוא, דברים נכנסים ויוצאים באותו, כמו שהם נכנסים ויוצאים, כמו שהם נכנסו, מאשר ממש אפשרות ופעולה שרואים איפה צריך לשמר ואיפה צריך לשפר. אוקיי, אז מה היתרונות שלי? אז קודם כל, המערכת מאפשרת לקבל תמונה מייצגת ופשוטה של ביטוי סביב את הרצון המילולי של הסטודנטים בקורס. מאוד מאוד פשוט לראות את זה, שם קופץ לעיניים, אני רוצה, אני רוצה לשפר, אני רוצה לשפר. זה עוזר להתמקד. אוקיי, מה באמת חשוב? לא להיעלב מכל מיני הערות לפעמים שסטודנטים כותבים, לא להתבלבל מהערות סופרות, זה ממש ממקד את מה שצריך לדעת על הקורס, או מה שסטודנטים כותבים. כמובן שזה מזה נושאים שצריך לשפר בקורס ונושאים שניתן לשמר, וזה לא מייתר את כלי הספר, זה משהו שממש ממש היה חשוב לנו להגיש למוציא. אתם עדיין צריכים לקרוא, אבל לצד זה יש לכם גם את הסיכום. איך תדעו מה לשפר? הכל כתוב בתוך הספר, סטודנטים כותבים הכל. גם שמפריע להם שהאקוסטיקה גרועה בכיתה, וגם יש להם הרבה יותר אפשר להטמיע את איזשהו אלמנט בתוך הזה יותר טוב. כדאי לקרוא את זה, זה באמת אלמנט לא מייתר את הספר. ובנוגע לספר לראשי חוגים ותיקנים, אז הם מקבלים רף כללי שמסכם, אבל לא רק רף אחד, בעקבות שיחות שעשינו עם סגני דיקנים להוראה, שאלנו אותם מה הם רוצים לראות לדוח המסכם של המרצים בחוג ובפקולטה, הם אמרו, אנחנו רוצים שתפרידו לנו קורסי רשות מקורסי חובה. קורסי רשות, הגרפים הם בדרך כלל, או הסקרים הם בדרך כלל הרבה יותר חיוביים מאשר סקרים של קורסי חובה. אי אפשר לערב אותם ביחד, אנחנו באמת נייצר שני גרפים שונים לכל סוג של קורס. והם יקבלו גם קובץ אקסל עם רשימה של המרצים, אוקיי? ואם בעבר הם יקבלו את הקובץ הזה רק עם הציון הסגור של השאלה הסגורה שהסטודנטים מילאו, עכשיו הם יקבלו גם פירוט לפי משפחות רב, אוקיי? באיזה משפחות הסטודנטים בחרו להתמקד בהערות חיוביות, ובאלה משפחות הם קיבלו הערות שליליות, וזה מאוד יעזור לאותו ראש חוג או דיקן לדעת איך לעזור לאותו איש סגל, לאותו מרצה, לשפר. אוקיי, אז עשינו, כמובן שלחנו סקר, כמו ששלחנו בסטודנט, במרצים, בחלק אותו חלק סגור. ובחלק הסגור שאלנו אותם מה הם חושבים על המערכת החדשה, אז 75% מהעונים אמרו שהגרף באמת מאפשר תמונה מייצגת יותר של שביעות הרצון של הסטודנט, 66% כתבו שהגרף מזהה את מה שצריכים לשפר, ו-68%, 69% אמרו שהגרף מאפשר באמת התמקדות במניעה של הצפה של ידע. הלכתי לחלק הפתוח של אותו סקר של המרצים, קטתי כמה הערות שלהם, כמובן שחלק היו חיוביים, חלק שליליים, אבל בגדול הרוב היו מאוד מאוד חיוביים ומאוד מאוד סמכו לקבל את הגרף המסכם. הצגה הגרפית עוזרת כי עושה ניסוח מוקדם ובונה של הערות של הסטודנטים. הרבה יותר קל לקבל ביקורת שלילית כשהיא מנוסחת בצורה כזאת. מצד שני היו כאלה שאמרו, הגרף לא יוצא לשתף את עומק ואושר על הערות, נכון, הוא לא אמור, הוא אמור להשלים. ובאמת, הגרף טוב להסתכלות ראשונית, רק לצד התגובות עצמן מתאפשרת הבנה פרטנית יותר של משהו מסכם, זו עוד הערה אחרונה. הגרף קיזז מאוד יפה הערות שלו לכאן ולכאן, היו היבטים של הקורס שזכו להערכה הפוכה מסטודנטים שונים. עושה רושם שהגרף מעלים ומקזז אותם ומאפשר תמונה יותר בהירה של סביבות המצב. אז אנחנו באמת ככה מאוד מאוד מתחילים על התגובות החיוביות, אנחנו צריכים להמשיך לשפר ולעשות הרבה עבודה, אבל בהחלט אנחנו בכיוון הנכון. המסקנות שיש בעצם מכל השינוי, גם מה שאר מציג בהתחלה וגם של המערכת האוטומטית, זה שמבחינת הסטודנטים שלא באמת מעניינות מבחינת סגל ההוראה, לקבל הערות מילוליות משמעותי מאוד בפידבק להרצאות ולקורס כולו, יש להם מה לעשות עם זה, נקדים עם זה. ומבחינת הניתוח האוטומטי, ראינו שאפשר לנתח כדי לכמת פרמטרים חשובים לשיפור ההוראה, ואפשר לאפיין גם תרבות של חוגים. ראש חוג יכול להסתכל לראות איפה נמצאות רוב ההערות החיוביות, איפה נמצאות רוב ההערות השליליות, שלוקחים את כל ההערות של הסטודנטים על הקורסים, ובאמת לראות אפשר לשפר באופן מערכתי. ולסיכום, השילוב שבין שאלון קצר וניתוח מרושב מאפשר אופטימיזציה של המשוב. יש לי עוד שנייה, מה בהמשך? קודם כל, לטייל, לטייל, לטייל. המערכת הזאת צריכה קיום מתמיד. כשאומרים לכם את המושג למידת מכונה, הכוונה שיש בן אנוש שמלמד את המכונה. ובן אנוש הזה לא ילמד, הבן אדם לא ילמד את המכונה הזאת כמו שצריך, ולא כדאי לסבל פיתויים. המון סלנג, סטודנט
שלו הוא ידע ממש לאן לשייך, איפה הם, לאן הם זרמו בתוך הגרף, ואנחנו לא מסתכלים בסקרים, אנחנו חושבים שזה יכול גם לעזור לבדיקה אוטומטית של המדינות ושל כל מיני מיניות. ותודה רבה, הצוות שלי היקר, מצולה. אוקיי, אז זה הנושא שלנו, הרגלי הלימוד של סטודנטים, נושא וידאו, נקודת מבט אינטרדיסציפלינרית, ולמעשה הדברים הללו היו לפני קורונה, לטעמנו התהליך הואץ עם הקורונה. מטרת המחקר שלנו הייתה לבחון את חוויית הלמידה שאנחנו נחשבו תלימותינו אולי, חשבנו שמהווה איזושהי תוספת של הסטודנטים ללמידה שהיא מעבר לקמפוס. אז הגדרנו מה זאת חוויית למידה מחוץ לקמפוס כדי ללמוד על הרגלי הלימודים. אז הגדרנו לימוד משיעורים ממוסדות אקדמיים אחרים, יש שיעורים מוקלטים ממוסדות אחרים, לימודים מקורסים של ישראל דיגיטלית, לימודים מקורסים אחרים ביוטיוב, כולל דרך אגב של מרצים שבאוניברסיטה שמעבירים את הקורסים שלהם לפלטפורמה הזאת, לימודים גם משיעורים שניתנים על ידי גופים פרטיים, ויש גופים פרטיים עסקיים שנכנסים לעניין הזה יותר ויותר, נביא משהו מהדבר הזה היום, ולימודי שיעורי תגבור מחוץ לאוניברסיטה על ידי מתרגלים חיצוניים, מגיעים מאוניברסיטאות שונות והם יודעים למצוא את הסטודנטים, וכמובן גם מרתונים לקראת בחינות. כדרכו של מחקר ניסינו לצאת עם איזשהו רגיל תיאורטי, וכמובן מי שדרך אגב ניסה את הפורום לקידום ההוראה מ-2002, זו פרופסור מירה חביבה, הייתה בסטנפורד וכולי, ובהחלט עסקה הרבה מאוד בנושא הזה, גם במשאבים דרך אגב, ולקחנו את התיאוריה שלנו. מה זאת הוראה טובה? שני ממדים להוראה טובה. הצד האחד הוא הצד הקוגניטיבי, שכולל בתוכו סדר וארגון, בהירות, עניין, בדקה, מרצים, בטכניון, מצולמים, וראתה האם מרצה צריך להיות וירטואוז, או בעצם יש ממדים שאפשר ליצור בהם קטגוריות, וזה מה שהיא סימנה. מרצים שיש סדר וארגון, דרך אגב נתקל את זה גם לאור השנים, סדר וארגון, בהירות ועניין מצד אחד, ומהצד השני האפקט הרגשי, יצירת אווירה וכו', וניסינו לבדוק, פרט למודל של חתימה, ניסינו לבדוק גם, אתם יכולים לראות, כששאלנו שאלות, זה היה על הבסיס של הדברים הללו, של התיאוריה של חתימה, אבל ניסינו גם לבדוק דברים נוספים. למשל, אוריינטציה למטרה. היום סטודנטים זה לא חדש לכולנו, הסיפור של המבחן, הסיפור של הציון, הוא המטרה, הוא העניין. כשנירה כתבה את המחקרים של הנושא הזה לא נכנס, היום הסטודנטים הם הרבה יותר מוכוונים משימה, והיא מאוד ברורה, הערכה אישית, הערכה, בדקנו דברים נוספים. ובנוסף לכך, בדקנו גם, כלומר שאלנו גם שאלות פתוחות. אני לא אכנס לכל הדבר הזה כרגע, אני כן יכולה לומר, אני אביא כמה דברים. הדבר הראשון שאני רוצה לומר, שלמודל הזה של נירה חטיבה, נכנס נושא נוסף שמצאנו אותו, וזה האוריינטציה למטרה. וכשבדקנו את הקשרים, מצאנו שאכן הסטודנטים רוצים, כלומר יותר ויותר, מעריכים את הקורסים שמחוץ לקמפוס, וניסינו לבדוק את הקשרים, ולכן גם מבחינתם, סדר וארגון, בהירות עניין, ואפילו הנושא הבין אישי תופס מקום מאוד מאוד עוצמתי דווקא בקורסים שהם מחוץ לקמפוס. זאת אומרת, אנחנו בעצם בדקנו ופניתי לפרופסור שובל, שהוא דיקן הפקולטה להנדסה, חשבנו שדווקא בהנדסה, כיוון שהסטודנטים רובם ככולם לומדים את קורסי הבסיס במתמטיקה, בפיזיקה וכולי, אז שם הם לומדים יותר ממקורות אחרים, ואכן בדקנו את הדברים. אני לא אביא כאן את כל הנתונים המלומדים, אתם תוכלו לראות אותם, אבל בהחלט אני יכולה לומר שתכף נראה, אנחנו יכולים לראות את מידת העדפה של הסטודנטים, שהיא רבה מאוד, ואם
הנה אני אקח את השקף, זה השקף, בדקנו את מגמת העדפה של הסטודנטים, אחוז הסטודנטים הגבוה ביותר מעדיפים למידה מחוץ לקמפוס, 67%, אחוז ניכר אבל נמוך מביאים ללימודים המקוונים, ורק 30% מעדיפים את הלימודים בקמפוס. הנושא של נוחות פחות תפס פה מקום. בדקנו גם את איזה קורסים הם רואים בכם, משתמשים מחוץ לקמפוס, כמובן לימודי המתמטיקה, אנחנו רואים אותם, קורסים בתכנות, יש את פייתון, יש אחרים, דרך אגב ישראל דיגיטלית נמצאת פה, והם רואים וצופים בזה הרבה מאוד, גם קורסי הפיזיקה למיניהם. מה שמעניין פה שלא נמצא קשר לגבי שנת לימוד, מצב תעסוקה, מצב משפחתי וכו' וכו'. אז יש לנו גם קורלציות, כל הדברים האלה אני מורידה אותם, אני לא מביאה אותם, אבל תראו, כשפנינו למחקר הזה, עניין אותנו לדעת מאוד מה קורה בך מבחינת החברות החיצוניות. ופניתי לאחת מהחברות, לא כאן, לנדב חברה עסקית שתסכים לבוא ולתת נתונים. אז 4 דקות ביקשתי מדקל שהוא עומד בראש חברת פניה, שהסטודנטים נמצאים, יש להם נתונים, אנחנו לא נביא את כולם, כיוון שיש איזושהי פרוזת דיסקרטיות, אבל דקל, 4 דקות שלך, מהזווית שלך, איך אתה רואה את הדברים הללו, ואחר כך לסיים. שלום, שמי דקל, ואני הבעלים של פניה, שזו חברה עסקית. לפני שנעבור על איזשהו קייס סטאדי עצמו, ניתן קצת רקע על החברה עצמה בשביל שנוכל להבין את ההקשר של מה שאנחנו עושים. אוקיי, אז קודם כל מה שאנחנו עושים, אנחנו מתמחים בבניית קורסי וידאו. כשאני אומר קורסי וידאו, אני מתכוון לקורסי וידאו מלא, ממש מההתחלה, מהבסיס התיאורטי העמוק ועד ממש תרגול של, של תרגילים ברמה גבוהה ומבחנים. הקורסים הם קורסי וידאו אסינכרוני, זה לא שיעורי זום, אלא שיעורים שמוקלטים מראש, ופשוט סטודנטים רואים את זה בזמן ובמקום שמתאים להם. אני פיתחתי מתודולוגיית הוראה בוידאו, כלומר איך ללמד בוידאו בצורה שמתאימה לעולם הזה, ואנחנו ממשיכים לפתח את המתודולוגיה הזאת ככל שאנחנו מייצרים יותר ויותר קורסים. אנחנו מלמדים מקצועות מהנדסה ועד פסיכולוגיה, אנחנו היום עשרות מורים ויש לנו אלפי לקוחות משלמים, פעילים במספר אוניברסיטאות, הוקמנו ב-2016. הקייס סטאדי שאנחנו נראה הוא בחוג לכלכלה ומנהל עסקים בשנת השפעה, בשנת הלימודים הנוכחית. סטודנטים של שנה ב', כלומר, זה השנה הזאת, מה שהיה בסמסטר א', הסטודנטים בסמסטר ב', לפי תוכנית הלימודים, אמורים לקחת 6 קורסים, שאנחנו רואים את הרשימה שלהם בטבלה. היום אנחנו נותנים מענה לכל 6 הקורסים האלה, כלומר, לסטודנט יש מענה לכל הקורסים שהוא צריך באתר שלנו. בשנה ב' לומדים 256 סטודנטים. אנחנו רואים שארבעת הקורסים הראשונים, אלה הקורסים הקשים, אלה קורסי הליבה. אנחנו מגיעים לאחוזי רישום של בין 71 ל-76 אחוזי רישום, כלומר זה בין 182 ל-195 סטודנטים. בערך 75% מהסטודנטים לומדים את הקורסים איתנו. אלה נתונים שאותי גם מאוד הפתיעו, ומה שיותר מעניין זה אחוז האינגייג'מנט, אחוז המחויבות. היום כשמגיעים מדברים על הוראה בווידאו, מדברים על 15%, 20% אינגייג'מנט שהוא מאוד מאוד גבוה, וזה בשילוב של לימודים סינכרוני, כלומר שהמרצה מגיע ומלמד בלייב, אנחנו מגיעים לכמעט 100% אינגייג'מנט בשיעורים שלנו. אני לא מכיר נתונים כאלה, אם מישהו מכיר, אני אשמח שישתפו אותי. אז אוקיי, אחר כך אני אענה. אוקיי, פה אנחנו רואים השוואה בין סטטיסטיקה א' לסטטיסטיקה ב', סטטיסטיקה א' בצהוב, סטטיסטיקה ב' בירוק. אנחנו רואים שסטטיסטיקה א' הם נרשמים לאורך כל הסמסטר. סטטיסטיקה ב' שהם כבר הבינו את הכוח של הוידאו,
תוך שלושה שבועות 75% מכל מי שירשם בקורס וידאו ירשם בשלושה שבועות הראשונים. כלומר, אין להם שאלה איך הם הולכים ללמוד, הם הולכים, הולכים ללמוד בוידאו. כמו שאמרתי, המקרה הזה הוא איזשהו קייס סטאדי. הוא קייס סטאדי בשביל להראות את הכוח ואת העוצמה של הדבר הזה, זה נכון גם בפקולטה לפסיכולוגיה, גם בפקולטה להנדסה. יש לנו היום בחוג לכלכלה, רק שישה מורים שונים, זה לא איזה כישרון מולד של איזה מישהו, יש לנו שיטה במתודולוגיה איך לעשות את זה נכון. זה השקף הזה או האחרון, הוא ממש ממש חשוב. יש איזו תפיסה שהקורונה, היא הביאה את הלימודים בווידאו, היא הסיבה ללימודים בווידאו, הגרף הזה מראה שזה לא נכון בכלל, גם בשנת 18-19, קרוב ל-60% מהסטודנטים למדו איתנו. גם בשנת 21-22, שהלימודים היו באופן רציף בקמפוס, שברנו את שיא השומים לקורסים שלנו, שזה היה 77% מה... 77% מהסטודנטים נרשמו לקורסי וידאו. יש לי עוד הרבה מה להגיד, אבל אין לנו זמן. תודה. אם נסכם, נאמר, שרצינו להצביע על תופעה שכדאי שלא נעצום עיניים. מתקיים מרחב שלם של לימוד, שאנחנו חברי סגל לא נמצאים בו. אני נחשפתי אליו כתוצאה מהסטודנט הפרטי שלי, והוא גם הצליח במבחן, הוא צריך להמשיך, הוא הצליח מאוד, והקורסים האלה עוזרים. אני אומרת את זה בכיף, כן, מחברת סגל. ולכן צריך לחשוב איך אנחנו מנהלים את העניין הזה. יש קורסים בחוץ, יהיו קורסים בחוץ, ואנחנו צריכים להיות במיוחד המופקדים על המערכות הללו, להיות עם ההגה ולראות מה אנחנו עושים. יכול להיות שאפשר שמרצים שלנו יעלו יותר קורסים ליוטיוב, שאם כבר, שהמרצים, את המרצים שלנו, איך אנחנו הופכים את המשרדים, את הבית שלנו לאולפנים וכאולפן לכל דבר. הנושא של שעות קבלה של מרצים, מרצים שיוצרים, תראו, סטודנטים מוכווני משימה, קוראים לזה מבחן. יכול להיות שככל שאנחנו כמרצים, במשך שנים אולי התעלמנו מזה, אנחנו מלמדים, אצלנו נקנה להם וכולי. הם רוצים את המבחן, הם ממוקדים מאוד, היום יש גם לבגרויות, איך זה נקרא, מיקודי. יכול להיות שאסור להתעלם מהדבר הזה, ואני אסיים באנקדוטה, מבחן שהיה ביום ראשון במתמטיקה והנדסה, המרצה פתח ביום שישי זום עם הסטודנטים מ-9 עד 1, הסטודנטים הופיעו, המרצה לא התעלם מהדבר הזה, כך שהדברים האלה מאוד חשובים. דרך אגב, המבחן בסוף יצא מהם. תודה רבה לכם.